תנסו ממש לקבל את זה שאני לא דוחף, אני פשוט מרפא. ואז התנועה מגיעה מהאגן. בדרך כלל כל אזור האגן והמפסעות מאוד דפוסים אצלנו. אז תרגיש שממש עוזר לשחרר את המפסע. עכשיו אנחנו נוסיף עוד משהו, לא רק מצד לצד. אחרי שאני עובר לרגל אני גם סוגר את המפסע. אוקיי? תשימו לב שיש פה את המפסע, בצ'יקונג אנחנו קוראים לזה הקווה. רק שנייה תשחקו ימינה ושמאלה. ותרגישו שהמפסע פה נסגרת, ופה היא נשארת פתוחה, ואז אני עובר לצד השני, והיא נסגרת, אוקיי? זה המומנטום שלי. ועכשיו אני מוסיף לזה את המעבר מצד לצד וסוגר. ואז באופן טבעי אמורה להיות תנועה של שמיניה כזאת. שאיפה, אני עובר לצד השני וסוגר את המפסע. נשיפה, שאיפה, אפשר להחזיק את הידיים ככה, והידיים לא זזות, רק האגן. הן זזות בגלל שהאגן מזיז אותן, אבל הן לא אקטיביות. להגיע לקצה. לנשום עמוק. להרפות את הכתפיים, מי שמחזיק את הידיים למעלה זה השכמות, הן אלה שעובדות. האגן מוביל את התנועה. אם את צריכה לשבת, אפשר להמשיך בישיבה. בסדר? בסדר. הרבה חמצן את מכניסה עכשיו. עולות מחשבות, זה בסדר, עולה כאב, עולה שעמום, זה בסדר. זה בדיוק הרגע להמשיך ולהיות עם זה. בסדר, 3 פעמים לכל כיוון. תסכימו לשקול לתוך כפות הרגליים. האחרונה. אוקיי. חוזרים לעמידה, כאילו מבטאים את המבנה. מצוין. עכשיו, שוב, כל המטרה באימון הוא לעבוד על האגן ועל ערוץ החגור. אז
אני לוקח אוויר. לוקח אוויר, קצת מתכופף ומוציא אוויר ומיישר את הגוף. שאיפה, נשיפה. שאיפה. כתפיים נחות על השכמות. אני רוצה את התנועה בגובה של הטבור. יש לי נקודה שנקראת יאמצ'י, היא איזה שתי אצבעות מתחת לטבור. והיא בדיוק בגובה של נקודה שבגב נקראת המינגמן, ואז נוצר חיבור של מים ואש. מקדימה זה נקודת מים, מאחורה זה נקודת אש, ובעצם אני עובד על המים ועל האש, על הוויסות של המים והאש. זה כמו שיש סיר, גדרה, ומתחת לגדרה יש את האש. בלי האש שום דבר לא יקרה, אני יכול לשים ירקות, מים, תבלינים, אם אני לא אדליק אש אין שום טרנספורמציה, אין שום שינוי. האש הזאת ממש חשובה כדי שהקדרה הזאת תהפוך להיות משהו שאני יכול לקבל ממנו את הערכים. אותו דבר בגוף, יש לנו את האש ששוכנת בין הכליות, וכשהיא חלשה אז אין טרנספורמציה טובה. או כשהיא חזקה מדי, אז היא מייבשת לי את הגוף. ואני רוצה בדיוק את האיזון בין המים לאש. עכשיו מתחילה, ב-17 לפברואר, מתחילה שנת הסוס. Okay? הסוס קשור לאלמנט האש. זו הולכת להיות שנה עם המון תנועה, המון שינויים, המון כוח. אז צריך מצד אחד לוודא שזה לא שורף אותנו, התנועה הזאת, ושאנחנו יודעים לחזק את הבסיס שלנו, כדי שהתנועה הזאת תהיה בריאה ולא תהיה ריקה. פה בשאיפה כאילו יש לי יניקה כזאת, ואז אני מתרחב. תרגישו בשאיפה פה, הבטן קצת נכנסת, ופה הבטן יוצאת. זה נקרא נשימה הפוכה. עוד כמה פעמים, ואז נהפוך קצת. שוב, רוב המשקל לתת לה לשקוע לתוך כפות הרגליים, הכתפיים נחות על השכמות, זה ממש כמו כנפיים. הידיים שלי הם כמו כנפיים שהתנועה יוצאת מתוך האגן. פעמיים. ונהפוך קצת. צוואר ארוך, קודקוד שואף לשמיים. כל הגוף בתוך התנועה. אני עולה ושוקע. לוקח אוויר ושוקע ומוציא אוויר. לוקח אוויר. חיוך שקט.
שימו לב שהידיים לא רפויות ממש, אבל גם לא ממש מתוחות. יש לי מתח, נכון. אני כן רוצה את המתח הזה, אבל אני לא רוצה להיות רפוס, אבל אני גם לא רוצה להיות מוחזק. עוד פעמיים. שאיפה. נשיפה. אוקיי. זה היה קצת כדי לחמם את האזור. עכשיו אנחנו עוברים לתרגיל העיקרי, וזה התרגיל שאנחנו עושים אותו עד סוף השיעור. סבלנות. מי שצריך לשבת אפשר לעשות בישיבה, אם לא, לתת להרפות בתוך המתח הזה, בתוך הכאב. אוקיי. התרגיל הוא כזה, אנחנו עובדים על הערוץ החגורה. אז אני משלב פה כמה דברים. גם את המעבר מרגל לרגל, גם את הסגירה של הקוע, של המפסע. פה אני נכנס, אני לוקח אוויר. ופה אני מוציא ומתרחב. אני עובר לרגל הזאת, שוקע, נפתח ומחזיר את הצד לרגל השנייה. לוקח אוויר, הקוע שלי פה סגור. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. הידיים בגובה של הבטן. להאט את התנועה. מי שמזיז את התנועה זה האגן. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. כשערוץ החגורה פתוח, אז התנועה בין הרגליים לגוף ממש נהיה טובה. זה אומר שכל ההחזר הוורידי ללב נהיה בצורה יותר טובה. זה אומר שהלב מוציא דם בלי מאמץ לשאר הגוף. זה אומר שהחמצן מגיע הרבה יותר טוב למוח. זה אומר שהחשמל זז בגוף בצורה הרבה יותר טובה. זאת אומרת, יש פה שיפור של כל מערכות הגוף מעצם הפתיחה הזאת של ערוץ החגורה. אם אתם מרגישים עייפים, זה סימן טוב. זה אומר שהגוף עובד. גם אותו דבר אם יש אי נוחות או כאב. שאיפה. ונשיפה. להגיע רחוק, אבל עם כוונה רחוקה. אוקיי? הכוונה שלי מוציאה החוצה את הידיים. ותשומת הלב באגן. אם אתן משתעממות זה גם טוב. נכון? בגלל זה אני קצת מדבר כדי להסיח את דעתכם. זה יותר מאוד. הריפוי הרבה פעמים קורה בשקט הזה, במרווח הזה,
בין האי נוחות לשעמום, לעייפות, שם שאני מסכים פשוט להיות רגע עם זה, בלי לשנות את זה. שם נהיה שקט. עוד כמה רגעים, ואז נשנה כיוון. שימו את תשומת הלב באגן. האגן הוא זה שמזיז את התנועה. גם הידיים. הידיים הן גם זזות, אבל לאט לאט עם התרגול הן פחות ופחות אקטיביות, הן רק כתוצאה מהתנועה של האגן. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. אחת. שתיים. שלוש. עד 10. 4. להרפות את הגוף, לשקוע לכפות הרגליים, צוואר ארוך, חיוך שקט. 6. להרפות את הכתפיים. 7. 8. 9. 10. ועכשיו להחליף צד. שימו לב שיש צד אחד שיותר קל. שאיפה. נשיפה, לשקוע לתוך כפות הרגליים. שאיפה. נשיפה, כוונה להגיע רחוק. שאיפה. נשיפה. כתפיים רפויות. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. המעבר מרגל לרגל. נשים את תשומת לב באגן, גם כשהגוף קצת כבר עייף. האגן אמור להרגיש קצת מתוח, כן? כל האזור הזה של האגן אמור להרגיש מתוח, אנחנו עובדים עליו.
8. 9. 10. יופי. בואו נשקשק קצת את הגוף ברגליים. יופי. קצת מכות במפסעה, מחוץ לחגורה. מצוין. אם האגן מרגיש קצת כאוב, זה סימן טוב, עבדנו עליו. יופי, ניתן לזה להפסיק לבד. יופי, אנחנו חוזרים קצת למעבר מרגל לרגל. תראו איך זה מרגיש עכשיו שאתם עושות את המעבר הזה, האם זה שונה? אני לוקח אוויר ושוקע לרגל השנייה. מפה אני מסכים לרגל להרפות ושוקע. ושוקע. שאיפה. נשיפה. יופי. בואו נשים ידיים על הבטן התחתונה. ניכנס לעמידה. רגליים מקבילות. אגן רפוי. בית חזה מרוקן. צוואר ארוך. קודקוד שואף לשמיים. שאיפה. נשיפה. שאיפה. אני קצת פותח את הגוף. ובשאיפה אני נותן לידיים לשקוע כל האנרגיה לתוך כפות הרגליים. שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. 1. 2. 3. 4. 5. רגל קדימה, רגל אחורה. אוקיי. אותו דבר. אז אני לוקח אוויר, הרגל על העקב והמשקל על הרגל האחורית. וכשאני מוציא אוויר אני שוקע על הרגל הקדמית ומשחרר. שוב, הולך אחורה.
שאיפה. נשיפה. שאיפה. שימו לב איך התנועה של אחורה קדימה עוזרת לי להרים את הידיים ועוזרת לי לשקוע למטה. שאיפה. מצוין. נשיפה. שאיפה. תשומת הלב לאגן. נשיפה. לשחרר את האגן. שאיפה. עוד 5. 1. בהרמה אפשר לעשות חיוך קטן, זה עוזר. 2. 3. 4. 5. מצוין, צד שני. שאיפה. שימו את תשומת הלב בגוף, לשחרר מחשבות. שאיפה. עוד 5. 1. לשקול למטה. 2. 3. 4. 5. נהדר. חוזרים לשטיפה. לראות? כן. תראי שאת מרפאת הברכיים. תנסי לדמיין שכפות הרגליים תפוסות טוב באדמה. יותר מדי. אוקיי, לפעמים מישהו צריך תשומת לב יותר על השקיעה, ולפעמים מישהו צריך יותר תשומת לב על ההרמה. אוקיי? בסוף זה הכל תנועות, זה למעלה למטה, החוצה פנימה, מרוכז ופתוח. זאת אומרת, אנחנו צריכים לאט לאט, המטרה היא שנבין דרך התרגול איפה התשומת לב שלי צריכה להיות. אם אני קשה לי יותר להתקרקע, אז התשומת לב שלי היא תהיה יותר בהורדה ובהתקרקעות. ואם אני מרגיש יותר מדי למטה ואני צריך להרים את האנרגיה, אז התשומת לב שלי תהיה בהרמה. אוקיי? יותר. נראה לי ששבוע הבא אנחנו נעשה תרגול מעניין, שהוא קצת ריקודי יותר, ואז אולי תוכלו לראות יותר את התנועות, איך הן מרגישות. אוקיי, בואו נחזור לעמידה. נחזור לשטיפה, שאיפה. לשטוף את הגוף. להסכים לשחרר את כל הרגשות, כל האנרגיה שאנחנו לא צריכים. אמרת שקורה בשנת הסוס. זה שנה של אש,
שינה מאוד חזקה עם הרבה תנועה. המון המון תנועה. אז צריך לחזק את המים, כי האש בשנייה שורפת אותם. אנחנו רוצים לחזק את המים, את השקט, כדי שהאש תבוא ממקום נכון. ממש תדמיינו שאני שוטף את עצמי במים. שאיפה. והמים האלה מנקים את